ממש ברגעים אלה מתחילים משחק סימולטני נגד אלופה אולימפית בשחמט סופיה פולגר. אנחנו מזמינים אתכם לבוא, להסתכל, לצפות, לעודד, לתת עצות וכל מה שאתם יכולים. עכשיו כמובן כל שאר הפעולות חופשיות. וגם מת. זה נקרא שח מת בשלוש מלאכים. אנחנו פה עם אילי ועומר רייצר שבאו לאירוע פתיחת שנה של המועדון שחמט, של המועדון שחמט ברעננה החדש. יש לנו פה דוכנים, חידות, תחרויות, משחק סימולטני נגד סופי פולגר. פתחנו מועדון, תבואו לשחק, ליהנות, לתחרויות, אירועים. ובואו נשאל את עומר ואילי מה הם חושבים על האירוע. מאוד נחמד. מאוד נחמד. מדהים. מדהים, שמעתם? תבואו. אז זה שי מאיתנו, אז זה שבאת, התנדבת, ואנחנו מאחלים לך המון המון הצלחה. ומסתבר שזה תורה גדולה, הדברים האלה, זה לא פשוט. תודה רבה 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 לך.
כל של מה שנמצא פה, חידות שחמט, משחקי ראש בראש, פינות יצירה, משחק חופשי, לימוד, משחקי רצפה, תהנו. הילדים שזכו במשחק מול סופיה, בואו ליד ההגברה, אנחנו רוצים לעשות לכם תמונה עם סופיה. ביבי לא מצלמים את זה ככה.